נעימר עם המסירה הנהדרת הזו מקבל בחזרה ומופל שם ומחזיר והמשחק באמת מתחיל לברוח לשופט הוא חייב להרגיע פה את הרוחות כן, אני חושב שעכשיו הוא קצת גם מתלבט איך לעשות את זה כי הוא כבר פעמיים ויתר מעניין מה שקורה שם, אני רואה גם טלפונים שנעשים יכול להיות ניסיון להרגיע את הרוחות גם מסביב האמת שלא ציפיתי שיהיה משחק חם כל לא, כך. לא, זה בכלל, זה לא היה... תשמע, אולי אחרי מה שקרה, הנה מעיפים כל... הרבה אנשים ששם נמצאים במקרה כנראה, או לא במקרה, אבל זה התחיל קשה, ויכול מאוד להיות שזה בגלל מה שקרה כמה שעות קודם. בכל אופן, זה לא נראה טוב, אם זה התחיל ככה. צ'יצ'י שם כועס, שוב. והארגנטינאים מאיימים שאם שוטרים ייכנסו לחדר הלבשה, אנחנו הולכים הביתה. זה בדיוק מה שיקרה, כי אם המשטרה קיבלה הוראה לעשות מה שמשרד הבריאות או מי שאחראי על הבריאות שם אמרו להם זה, ממש חיכו. תלכו לחדר הלבשה, אז הם ילכו לחדר הלבשה. זה לא נראה שזה הולך להסתיים טוב, יהודה. לא נראה שיש פה רצון לפשרה.